נחתום מעיד על עיסתו. ואני אינני נחתום. אני אישה ואני מעידה. מעידה שיש לי עיסה, ועוד איזה עיסה. אם הנחתום הזה היה רוצה להתהדר בעיסתו, הוא בטח היה קורא לה מחמצת, או אפילו גור מחמצת. אני חיה אחרת. המשפט הזה לא בשבילי, כי אני מעידה על עיסתי. מעידה שהיא לא מחמצת. היא בליל של חומרים, בליל של רגשות, אירועים ואנשים. והיא שלי האישה הזאת. האישה הזאת. אני מעידה שאני לא מצליחה להחזיק הכל לבד. שאני לא מושלמת. מעידה שאני תהילה ענבר, גרה כאן בנוב. אמא ל5, אחות במשרה מלאה. אישה לאיש שלפעמים נמצא ולפעמים פחות. מעידה שבעיסה הזו שלי פעם הייתה זוגיות, חיים של יחד. היום אמא שלי לוקחת לי את הכביסה המלוכלכת, ויש לי מנקה פעמיים בשבוע, והיא עוזבת. אני לפעמים צריכה שאנשים טובים פה בנוב יכינו לי ארוחת ערב, וכשמביאים לי עוגה לשבת, אני מתפרקת. אני קמה כל יום ב5, וב9 בערב אני מתמוטטת, וכשמישהו מכין לי כריך או קפה, אני בוכה ומתרגשת. הלוואי וזה היה בפשטות, אבל אני מעידה. מעידה שאני צריכה עזרה. אני פושטת יד, פשוטה מול העולם הזה. והוא העולם, הוא לא מופתע. מושיט לי יד בחזרה, מחבק, נותן, הוא לא מבין בכלל את הבושה. ואתם יודעים מה? אני מעידה על עוד דברים. מעידה שאני מלאה בגאווה. גאה בעצמי. שכשאימא שלי מחזירה את הבגדים, אני בהודיה. גאה שאני יכולה להיות לרגע עירומה. גאה שלמדתי לבקש עזרה. גאה להגיד בקול ברור. אני יודעת שיום אחד אוכל להסתכל על העיסה הזאת ולומר, וואו, העיסה הזו, איזו עיסה מטורפת. היא תפחה וגדלה ונהייתה למאפה. אפילו יש קצפת. ואני מעידה. שלטפל בכולם זה הרבה יותר קל מלטפל בעצמי. שבלתת עצות לאחרים אני מומחית. אבל למצוא זמן בשבילי זה לוקח לי שנים. שאני אוהבת לשתות קפה במקלחת, כן. כי שם יש לי רגע קטן של נחת. אבל גם אז תוך כדי אני אחשוב ואתפלל שהלוואי והמים היו זורמים קצת פחות מהר. אני מעידה שבעבודה יש לי פי מיליון יותר סבלנות. וזה כואב לי שבבית שלי יש לי הרבה פחות כוחות. שיש לי ילדים שהם משהו מיוחד. הם גדולים מהחיים והחיים גדולים מדי. אני כנראה אמשיך להעיד, כמו בזמן בית המקדש, אני אחפש ירח שייתן לי אור אפילו דק. ותכלס לא יהיה פה נחתום, ובטח לא מחמצת, אבל תהיה פה עיסה גדולה ומסובכת. ואני תהילה, חותמת על העדות הזו באהבה. חותמת בגאון, אבל גם קצת בבושה.